והאיש משה ענב מאוד. סיפורו של משה מירלשווילי, זכרו לברכה, יכול לגלם בתוכו את טוב ליבו וסוד הנצח של עם ישראל. חכמינו זיכרונם לברכה אמרו כי 3 סימנים יש לו לעם היהודי: ביישנים, רחמנים, גומלי חסדים. 3 תכונות אלו התגלמו באופן נפלא ומיוחד באיש שהקדיש את כל חייו לחסד ועשייה למען הזולת. משה מירלשווילי נולד בעיר קולשי בגרוזיה להוריו גבריאל ותמר זיכרונם לברכה. מאז קטנותו ניכרו בו המרץ והעשייה, כמו גם התכונות הבולטות שאפיינו אותו בהמשך חייו: עשיית חסד ואהבת אדם. מכריו ובני משפחתו מספרים על אדם דגול, אישיות מדהימה, שאהב את הסביבה והקרין אור וחיוביות על כל מי שבא עמו במגע. גם לאחר שנכנס לעולם העסקים, בו עשה חיל, הקפיד משה להיות נאמן לאמונתו ולצו מצפונו, וניהל את כל עסקיו ביושר, באמונה וללא משוא פנים. משה לא בנה רק את עצמו, משפחתו וסביבתו, אלא דאג תמיד להעניק ולתת ממה שהתברך מאת הקדוש ברוך הוא, ולחלוק אותו עם האחרים, עם אלו שאין להם. במהלך חייו סייע משה לאלפי יהודים מכל השכבות, מכל המגזרים ומכל הסוגים. מעולם לא בדק בציציותיו של האחר, רק נתן ונתן, העניק מרוחב ליבו הדואג. פעם, כאשר פגש בשכונתו 2 יהודים שסבלו מבעיות בשיניהם, הוציא כסף מכיסו והעניק להם ללא שהתבקש, רק כדי שיוכל לטפל בהם. וזהו מעשה אחד קטן המעיד על הכלל. על תכונת החסד הנדירה שלו תעיד העובדה שלעיתים רבות כאשר העניק מכספו ליהודי נזקק, היה משה בוכה בדמעות על מצבו של האחר, באומרו: כואב לי שהוא הגיע למצב הזה, אני בוכה על כך שהצדקה שאני נותן לו כעת לא תספיק לו להמשך חייו, והוא ייאלץ להיות נזקק פעם נוספת. בפעילותו הברוכה כנשיא הקונגרס, לצד פעילותו רבת הפעלים בחייו הפרטיים, זכה משה עליו השלום להערכה רבה מרבנים, אישי ציבור נכבדים, שכולם התפעלו מנתינתו הנדירה והוקסמו מאישיות של אדם יוצא דופן. בתפקידיו הציבוריים קידם משה עליו השלום פרויקטים רבים למען יהודי גרוזיה בתחומי החינוך, הדת והמסורת, הקמת בתי כנסת, סיוע לסטודנטים, סיוע בשימור המורשת של העדה המפוארת והמעתירה, הקמת מוסדות לשם ולתפארת, והכל בסבר פנים יפות ובאדיבות שכה אפיינו אותו. לנצח הוא ייזכר בדברי ימי העם היהודי, באהבה גדולה ובגעגועים, אל אדם בלתי נשכח שכל כך חסר לנו. יהי זכרו ברוך.